אני עדיין קם בבוקר, שותה קפה, שתיים סוכר, אני עדיין ישן בלילה הקרמית ומיטה. נכון שזה לא בחדר שבו הייתי מתחיל עד עכשיו להיות, אבל זה בחדר בו פחות או יותר, יותר טוב לי. אני עדיין קם בבוקר ואוכל חוסר של לחם עם גבינה לבנה, אני עדיין שותה מים להירבן. נכון שעכשיו על פי המצב אני זה שצריך לדאוג להכל, אבל טוב שזה ככה, אחרת לא הייתי יכול להמשיך הלאה. לא לקפיים. אז נעים פסעים לחיי חיים, יותר אז נרים כוס יין לחיי חיים אמיתיים יותר. שוב כפיים, זה היה מגניב. אז אני עדיין קם והולך לעבוד, מתחזק את עצמי בכבוד בכבוד, אני משתדל שלא ליפול יותר מדי למטה. נכון שלתלוש יש כרגע גיבוש, יודע משמעותי בחיים שלי, אבל זה לא קובל וזה נורמלי, נראה לי כנראה. אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. אז נרים כוס יין לחיי חיים יותר. איזה באס הזה, יאללה. הוא משאיר לך פזמון, אתה צריך לראות למעלה, לראות את הקודם של הפזמון. מה אם אני זוכר? לא, זה בסדר. עוד פעם בזה. אז נרים כוס יין לחיי חיים. החדשים שלי